לעילוי נשמת הרב אבירונסקי זצ"ל, שעלה למרומים בחול המועד פסח, והיום זה יום מתאים, יום הזיכרון לחללי צה"ל. אמנם הוא לא היה חלל צה"ל, אבל הוא היה כולו צה"ל, מכף רגל ועד ראש. ולכן הוא שייך ליום הזה, והוא גם היה תורה מכף רגל עד ראש. כף רגל עד ראש תורה, הכוונה גם בשכל, גם ברגש, גם במידות, גם בחיים, גם בכל האישיות. היה פי שניים ברובו, פי שניים ברוחו. כדברי חז"ל במועד קטן ט"ז, על עדינו העצני. אחד מגיבורי דוד קראו לו עדינו העצני, וגם דוד עצמו היה עדינו העצני. היה בבית, היה עדין, עדין כתולעת עניו, היה יוצא לקרב, היה קשה כעץ. וככה היו אבותינו. ככה היה אברהם אבינו, ככה יעקב אבינו, למשה רבינו, יהושע בן נון וכו'. האחרונים, החשמונאים, כהניך הקדושים ולוחמים. בפתגמי החודשים של הרב ז"ל, חנוכה, מגד ירחים, הברק האלוקי שבנשמת החשמונאים התפוצץ לניצוצות, ניצוץ של גבורה לחוד, ניצוץ של קדושה לחוד. יש אנשים גיבורים, הם לא קדושים. יש אנשים קדושים, הם לא גיבורים. נתפוצץ לניצוצות. לעתיד לבוא, יתאחד. עם שיבת ציון, תחיית האומה, מתאחד. יש אנשים, הם גם גיבורים, גם לוחמים, גם חמושים בעוז המפעל, וגם עדיני נפש וקדושים, מידות טובות, ותלמידי חכמים גדולים מאוד. לכן הוא רצה שהרבנים הצבאיים יהיו קצינים קרביים. הסביר, כמו כהן משוח מלחמה. כהן משוח מלחמה, הוא לא נותן דרוש על ערך הצבא והמלחמה, ואחר כך חוזר למשרד המחומם שלו. לא. הוא יוצא עם הכוחות להילחם. הוא צודק. יש הוכחה לזה, כי בירושלמי שואלים, האם כהן משוח מלחמה מותר ואשת יפת תואר? סימן שהוא עמוק עמוק בתוך שטח האויב. וגם הוא יצא עם הלוחמים תמיד. אז הוא היה כולו תורה וכולו צבא. הוא ראה תלמיד עם מדים, חיבק אותו, נשק אותו. שכחתי לומר שהוא היה רם בישיבה הרבה שנים. והתלמידים הוותיקים היו תלמידים שלו. אהב כל תלמיד. לא, יש לפעמים אהבה לא טבעית. אדם אוהב כולם, כי זה מצווה. אוהב כל החייל, כי זה מצווה.
זה גם בסדר. לא כל דבר הוא טבעי. משקפיים זה לא טבעי, וזה עוזר הרבה, ובחשמל זה לא טבעי. אבל טבעי זה מדרגה יותר גבוהה. רואים שכל החייל הוא אהב בורח טבעי. פעם ישב איתי ברובע היהודי על איזה אבן, ספסל אבן, ואומר, החיילים האלה, איזה חמודים, איזה חמודים. הוא לא יכול להפסיק לומר את זה. דתיים, לא דתיים, הם חמודים, הם חמודים, הם חמודים, הם חמודים. הוא מאוהב בהם. גם התלמידים היה מאוהב. יום חמישי בלילה, מאריך בשיעור, כל הלילה, חוזר הביתה מאוחר. זה היה טבעי. שלחתי לניחום אבלים, אמרו לי במשפחה, רק המשפחה דיברה. לא רבנים, לא קצינים, רק המשפחה. כי זה האופי שלו, שהוא לא כזה רשמי, זה משפחה. אמרתי, יצא טוב. כי כשנודע לי, הייתי אצל אחי, ביקור, חול המועד, אוכל. אני לא יכול לכתוב הספד שם. אחר כך, בנסיעה, חזרה, כתבתי דברים פשוטים ושלחתי הספד. על פי רוב, אני לא כותב דברים פשוטים, דברים מבאר, פה כתבתי דברים פשוטים. תוך כדי נסיעה מהר. מזל בנס, מצאתי מאמר שכתבתי 20 שנה על הספר שלו, חיצים, חיצים ביד גיבור. כמה כרכים הוציא. מישהו התקיף אותו בעיתון. אתה מתרחם, לא התקפה אישית. זה השיטה, אז כתבתי מאמר. אז מצאתי את המאמר. אבל עצם ההספד, דברים פשוטים עליו. כי הוא היה אדם פשוט. וזה לא סתר, שהוא היה קצין מעולה, והיה תלמיד חכם גדול ולמדן. רואים בתשובות שלו, למדן גדול. אבל זה היה אצלו פשוט, טבעי. אהבת עם ישראל, אהבת התורה, מסירות נפש. הלך להיות רב צער. היה כזה חבר של כולם. כל מה שהוא השיג מקצינים גבוהים, בגלל שהוא דיבר בדינות, באהבה, לא מלחמות, אז קידם הרבה דברים. גם כשהוא גמר להיות רב צער, הלך ללמד תורה, לא זוכר, פה, בהודו, ופה, ושם. גם תרם כליה, עקב תרומת הכליה, עושים בדיקות, בדיקות, בדיקות הרבה. גילו שיש לו סרטן. עקב מסירות הנפש. כזה אדם עם לב טוב. בפרקי אבות. רואה אני דבריכם, דברי רבי אלעזר בן ערך, מדבריכם, שבכלל דבריו דבריכם. מתוך הלב הטוב, הוא לימד תורה, והתגדל בתורה, ומילא עם ישראל תורה, מתוך הלב הטוב, אהב את הצבא, ותפקיד זה בצבא, ותפקיד אחר. הכל מתוך הלב הטוב, הטבעי, הפשוט, האנושי. זה אדם גדול מאוד. הלב כואב מאוד שהוא הלך. זה אי אפשר למלא מקומו. לכן זה מתאים היום. היום זה יום הזיכרון לחללי צה"ל ונפגעי פעולות איבה.
שמסרו נפשם על עם ישראל, אבל הוא מסר נפשו כל החיים, יומם ולילה מסר נפשו. עד כאן דברים עליו, כמה הלכות. ומה שאנחנו אומרים תחנון היום, זה כי כך אמר, כי כך נהג רבינו הרב צבי יהודה לומר תחנון. יום שלמחרת לא אומרים תחנון, אז גם במנחה לפני כן לא אומרים תחנון. כלומר אשכנזים לא אומרים תחנון, ספרדים כן, אשכנזים לא. וגם אשכנזים יש ימים שכן, כמו פסח שני ועוד יום אחד שחר. אבל פה זה יום הזיכרון, זה יום צער ואבל. אחד שאל אותי אם אני יכול לצום היום. כמו שבגמרא, שאדם צם ביום שמת אביו, אז גם פה הוא יכול לצום. יום צער ואבל ותשובה. ולכן רבינו הרב צבי יהודה אומר תחנון. האם ביום הזיכרון לחללי צה"ל אפשר להשמיע מוזיקה בטקסים? בוודאי שלא. זה ספירת העומר, אבל כולם עושים. כולם עושים שיהיו בריאים, אבל אם שואלים, בוודאי אסור. לשיר, אפשר. לנגן, אסור. ווקלי, אקפלה, שזה כאילו שר, כאילו מנגנים, אפשר. הרבה מכילים בזה. אבל ודאי. אבל מנגנים שירי אבל, שירי צער, שירי גבורה, שירי צבא, זה לא משנה. לא מנגנים. שמה תאמרו, אבל הנה במה מציע להביא חלילים לקלה ולמת. החלילים למת, זה לא שמנגנים. זה צלילים עצובים, לא יודע בדיוק איך זה. זה לא לנגן, זה סתם קולות עצובים כאלה. משל למה הדבר דומה? אסור לאישה לשיר. ומה עם הנשים הספרדיות שבלא יודע חופה עושות לא יודע איך עושים. אסור לשיר. זה לא נקרא לשיר. זה נקרא לשיר. זה סתם קולו. ובוודאי שאם בטקס יש אישה ששרה, אסור. או שאישה מדברת, אבל היא לבושה לא צנוע, מסתכלים עליה, אסור. גם אישה צנועה אסור להסתכל. אסור להסתכל על אישה. אבל אם היא לא צנועה עוד יותר, אז עושים. לעילוי נשמת, לעילוי נשמת צריך להוסיף מצוות. איזה מצוות? איזה מצוות שאתה רוצה. אתה רוצה, תן צדקה. אתה רוצה, תלמד תורה. אתה רוצה, תעשה חסד. אתה רוצה, תבקר חולים בבית החולים. אתה רוצה, תלך תנחם הורים שכולים. אתה רוצה, תקים בית מדרש. אתה עושה מצווה. לעילוי נשמת. אתה רוצה, תדליק נר. אם כי להדליק נר זה לא דבר ברור. איזה מצווה יש שיהיה נר? אין מצווה שיהיה נר. בספר פלא ליועץ ערך נרות, הוא אומר, אל תתרום נרות לבית הכנסת, זה מלא נרות, לא צריך. תתרום נר לעני, לתלמיד חכם, שרוצה ללמוד אין לו נר, או לעני. או, פעם, בתי כנסת, היו בחושך. מי שתרם נר, עשה דבר גדול. אבל לימינו, הכל מלא חשמל, מי צריך את הנר? הסמים כאלה, איזה נר קטן מהבהב, כל הקיר. עדיף, טוב, אי אפשר לשנות, ככה נהגו כל הדורות. אבל מי ששואל, עדיף לתת את הכסף הזה לצדקה. אישה אומרת, אני מדליקה כל יום נר לעילוי נשמת רבי שמעון חי. רבי שמעון חי, לא אמרתי לה, אבל בינינו, הוא לא צריך את הנר שלה. אז לעילוי נשמת, עושים מצווה. אבל ודאי לא עושים עבירה. עבירה לנגן.
או עבירה שאישה תשאיר, זה עילוי נשמת, זה הורדת נשמת, ברוך השם, זה לא פועל. טוב, אנשים לא מבינים את זה, בסדר, אתה תגיד להם, יעלבו עד עומק נפשם, כי הם עושים את זה, הם מרגישים התרגשות. אבל להרגיש התרגשות, זה לא מועיל הרבה. זה... הוא מתרגש, אחרי שעה כבר לא מתרגש. זה לא דבר אמיתי. זה בגלל שהאדם המודרני הוא שקוע בייאוש עמוק. הוא שקוע בייאוש עמוק כי לחייו אין משמעות. אז כדי להשכיח ממנו את הצער הזה, אז הוא מחפש חוויות. כל דבר עילה לחוויות. יש חוויות חתונה וחוויות אבל, אפילו יש אנשים שרים עכשיו בבתי קברות, ראיתם? בלוויות. אנשים ירי שמיים, שרים שירים שהמת אהב את השיר הזה. אבל זה לוויה. מה אתה שר שרים, שירים? אלא מחפשים חוויות. ומספרים דברים על המת כדי לעורר חוויות. הספד זה משהו אחר. הספד זה כדי לבכות וכדי לעשות תשובה. זה כן. עושה תשובה, טוב ללכת בית האבל, בית המשפט. אבל עכשיו כל דבר הופכים אותו לחוויה. וזה לא דבר אמיתי. זה דבר, זה צורך של הנאה. הנאה הנפשית. למה דיברנו על זה? כן, הטקסים, מוזיקה, נשים וזה. טוב, מה נעשה? ככה עם ישראל, האהוב שלנו. האם אשכנז ספרדים אומרים הלל בברכה? כי על מנהג ספרדים אומרים הלל בברכה. כמו בראש חודש. תשובה. ראש חודש זה מנהג. לא כתוב באף מקום לומר הלל בראש חודש. אבל הלל ביום שיש הצלת נפשות, זה לא מנהג. זה גמרא, פסחים, קופחת. רש"י אומר, כגון חנוכה. יום עצמאות זה כמו חנוכה. מה זה כמו חנוכה? 10 חנוכה. 100 חנוכה. ברוך השם שזכינו לחנוכה. אתה מדמה. יום עצמאות לחנוכה, ניצחונות והצלחות, צבאיות, כלכליות, רוחניות, ואי אפשר לתאר. אז זה מן הדין של הצלה. הדין של הצלה זה עם ברכה, אבל זה אין הבדל. אשכנזים וספרדים. גם אשכנזים אומרים בראש חודש חצי הלל. כדי לחלל עם דילוג, כדי להדגיש שזה לא מכוח הצלה, אלא מכוח מנהג. אז איך אתה מברר? תוספות אומרים, גם על מנהג אפשר לברר. אז איך אתה מברר כשם לצלוב את ציוונו, לא ציוונו? ציוונו לשמור על המנהגים הטובים של עם ישראל. האם נושא כזה לא קשור? אפשר להחליף כתובת. עוד מעט יש בחירות מקומיות, איך זה נקרא? מוניסיפליות, אזוריות. עוד שנה או חצי שנה, לא יודע. האם מותר לתלמיד, האם צריך לנסוע הביתה כדי להצביע? זה תלוי. אם יש לזה, אם להצבעה שלו יש השפעה, לאופי של המקום, יותר תורה, יותר יושר, יותר אמת, יותר ברכה. צריך לבטל תורה, לנסוע. אם לא, שישאר בישיבה ילמד תורה. הוא גם יכול, האם הוא יכול להעביר כתובת לפה? אז הוא יצביע פה בירושלים. יועיל בירושלים, יהיה. כן, מותר. זה לא רמייה. זה לא כתובת כזב. הוא באמת גר פה. הוא גר פה רוב הזמן, הוא נוסע הביתה קצת.
אם הוא כבר לא לומד בישיבה, זה רישום כוזב, אסור. אבל אם הוא לומד פה בישיבה, מה זה משנה? תלמיד, הוא לא תלמיד, הוא גר פה, זה הבית שלו, הישיבה. אז הוא יכול להעביר כתובת. קל וחומר, יהיו בחירות לכנסת עוד, לא יודע, שנה, זה ודאי חשוב מאוד, לנסוע, לחזור. יש אנשים גרים רחוק. יכול להעביר כתובת לפה. אז הוא מצביע פה, חוסך זמן. זה לא רישום כוזב, הוא באמת גר פה, זה בסדר גמור. האם ללכת הערב לרקוד בעיר הקודש ירושלים עם כל עם ישראל? דיברנו על זה בשנים עברו. זה לא טוב. כל הדברים האלה לא צנועים. המעמדים לא צנועים. אנשים לא לבושות צנוע. נשים שרות. זה לא מה שהיה פעם, לפני 30 שנה. לצערנו, התקלקל. לכן, לא, מי ששואל, שלא ילך, ילמד תורה, וזה יועיל לעם ישראל. ואם הוא רוצה ללכת, כל אחד בישיבה, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. פה זה לא צפון קוריאה. בישיבה אומרים שצריך לקום לתפילה, וחידוש כזה מבריק. ואם תלמידו לא קם לתפילה והוא מתפלל בחידוד בחדר, אז נותנים לו מקום? לא, הוא לא בסדר. כי הוא למד עד 3 בלילה, זה לימוד זכות. אבל הוא לא יגיד ארגן תפילה בפנימיה ביחידות לכולם. מה אתה מארגן דברים כאלה? מה שהוא עושה בחיים הפרטיים שלו, זה בסדר, מה, מישהו מתערב? אבל לא לארגן. אני אוהב מדע, תקרא מדע בחדר. לא, אני רוצה פה שיהיה רם במדע, וזה מדע. מה, זה לא חשוב מדע? זה חשוב מאוד. פה לא לומדים מדע, תלמד בחדר. אז מה שאדם עושה בחיים הפרטיים שלו, אף אחד לא מתערב. ואם יש תלמיד, הוא חוטא בחיים הפרטיים שלו, מישהו מתערב? למה לא זורקים אותו? כי אז לא יישאר אף אחד. זה לא יהיה פרנסה לרמי. אני לא יודע מה נעשה. זה קורה שאדם הוא חוטא, אבל לא צריך לארגן חטאים. זה בא לבד. אבל זה חשוב להיות יחד עם עם ישראל. מה אתה חושב? שאם אתה רוקד לילה אחד עם עם ישראל, בזה אתה מציל את עם ישראל. אתה רוצה להציל את עם ישראל, אגיד לך מה לעשות. לך לצבא, בזה אתה מציל את עם ישראל, ובזה גם תהיה עם עם ישראל בצבא. ותלמד תורה את עם ישראל, ולך להיות מורה בבית ספר של ילדים חילוניים ושל ילדים דתיים למחצה לשיש ולרביע, ולך לגור בשכונות של אנשים חילוניים. בזה אתה עוזר לעם ישראל. פעם סיפר לי רב אחד, מחנך דגול, הייתי במילואים, באו חבדניקים, חילקו יש, רקדו, שרו, ניגנו, יצרו אווירה מאוד נעימה. רקדו דתיים וחילונים. אחר כך שכבתי במערב ואכלתי את עצמי. למה חב"ד עושים את זה? ולמה אנחנו לא עושים את זה? למה, למה? זה אכל אותי. פתאום אני מרגיש מישהו נוגע לי בכתף. זה ששכב על ידי במערב, אתאיסט אחד, כאילו הוא ניחש על מה אני חושב. אמר לי, אתה יודע, הם נחמדים, הם באו ורקדו איתנו, אבל אחר כך הם הלכו הביתה ואתה שוכב איתי במערב.
אתה חבר שלי. הבנתם את הסיפור. זה חברות אמת. לשכב איתו במערב ולגור איתו בעיר. אנחנו לא נגד לרקוד ולשיר ולחלק יש, אבל לא להתבלבל. זה לא מה שנקרא חברות אמת. חברות אמת זה לעזור לבן אדם כשהוא צריך אותך. חברות אמת זה לשכב איתו במערב. חברות אמת זה ללוות לו כסף או לתת לו כסף. אישה סיפרה, היא כתבה, לא יודע איפה, פייסבוק. דיברו על נושאים, אומר, צריך להתגבר בקשיים. למשל, לי אין כסף, אבל אני מתגברת. אותו יום, אישה שלחה על 2,000 שקל. היא אמרה, אמרתי לה, תחזירי, למה זה פה? היא לא רוצה. אתה מכירה אותה? לא, אני לא מכיר אותה. היא שמעה שאני במצב כלכלי קשה, שלחה לי 2,000 שקל, שקל. זה חברות. לשיר ולרקוד. זה לא... גם לשיר ולרקוד עם הקדוש ברוך הוא, זה עוד לא... ראיתי פעם אישה, הרבנית ימימה, אני לא מכיר, היא מפורסמת. אישה, נשים שאלו אותה אם לרקוד בשמחת תורה, עם התורה, כדי לכבד את התורה. היא אמרה, יש לי רעיון, במקום לרקוד את התורה, תקיימו מה שכתוב בתורה. רעיון מבריק, זה חידוש. ואז היא סיפרה סיפור על אדם שעזב את התורה, בא לבית הכנסת בשמחת תורה. אהבו אותו, כיבדו אותו, נתנו לו ספר תורה, רקד רקד בהתלהבות. בשלב מסוים ניגש אליו הרב, נגע לו בכתף, אמר לו, אתה יודע מה? בשביל מה שאתה מקיים, רק אתה מספיק. זה לא לרמות את עצמנו. סיפר לי אדם אחד. פעם הייתי חילוני. ובעבודה הייתה אווירה נפלאה. שחקנו, התבדחנו, באמת נעים. יום אחד אמרתי, חבר'ה, אני צריך 10,000 שקל דחוף. אתם יכולים יחד ללוות לי. תראה, אנחנו היינו מאוד רוצים. כל אחד אמר לנו, אנחנו לא יכולים. טוב, מה נעשה? לא יכולים. אחר כך נעשיתי דתי. חרדי. יום אחד. אמרתי בבית הכנסת, גם דבר כזה. אני צריך 30,000 שקל. אף אחד לא הגיע. שעה אחר כך, בא חרדי, עם פנים חתומות, שם לי על השולחן 30,000 שקל. ואמר לי, השם יברך אותך, ויצא בלי לחייך. אז מי חבר? מי חבר? לפעמים אני מסביר, בני עקיבא, את שני הסגנונות של תנועת נוער. דגם גרמני, דגם בריטי. דגם גרמני. זה נקרא ציפור נוד. ונדרפוגל, ונדרפוגל, ציפור נוד. מטיילים ביער, מתגבשים על הדשא, מדברים רומנטי על העולם הרקוב, ומה לעשות לתקן את העולם. כמובן היהודים, זה צרת העולם, זה ונדרפוגל. יש תנועת נוער בריטית, הצופים, בדן פאוול, דרום אפריקה, מלחמת הבריטים נגד הבורים, הבורים זה הולנדים. אמר, גם הילדים יכולים לעזור במלחמה, כמובן לא לרוץ עם רובה, אבל תפקידי עזר משניים, ג'ובניקים, ג'ובניקים קטנים, הם יכולים להביא ציוד וזה וזה וזה, הוא ירגן אותם. תנועת הצופים בארץ לא יודעים כל כך טוב, כי תנועת הצופים בארץ היא חלשה. והצופים הדתיים בארץ זה כזה בני עקיבא חצי מנה בערך. זה
אבל תנועת הצופים, הם לומדים מיומנויות מגיל שש. אני הייתי בתנועת הצופים בגיל שש, כי בני עקיבא התחיל בגיל עשר. אז מה, אני אשתעמם ארבע שנים וישגע את כולם? בתנועת הצופים למדנו לבשל, להכין אוכל, להדליק אש תחת הגשם, לבנות סוכה, לזהות צמחים, טעימים, רעילים, וכולו וכולו. כל ידע שהיה לנו, קיבלנו סמל משולש על הכתף. המפקד שלי, היו לו כל השרבול מלא סמלים. אמרתי, מתי יגיעו מעשיי למעשיו וכולו וכולו. זה הצופים היהודים, תנועת הצופים, הם לא באים לתקן את העולם, הם באים לתקן את עצמנו, לא את העולם. עזוב את העולם, עזוב, עזוב, אל תתנסה. תנועות הנוער הציוניות זה היה דגם גרמני. צריך לתקן את העולם, צריך לגלות, הגלות זה רע מאוד, צריך לעלות לארץ. אז לכן זה דגם גרמני. לתקן, לעורר, וזה להתלהב. הגיעו לארץ, כל תנועות הנוער, כבר הקימו מדינה. אין כבר מה לעשות פה. אז מה, אז כל תנועות הנוער, סתם מתגבשים על הדשא ולא עושים כלום. חוץ מבני עקיבא, שזה דגם מעורב. חצי בריטי, חצי גרמני. זאת אומרת, גם מתגבשים על הדשא וכו' וכו', אבל תמיד עושים דברים. תמיד יש משימות. משימות אמיתיות וחשובות. כל שנה, כל חצי שנה, משימה אחרת וכו' וכו'. לעזור לעלייה של אלה ולעזור לילדים האלה וללמוד תורה וכו' וכו'. וגם להתגבש על הדשא. שני הדברים. לפעמים זה, לפעמים זה. מעשה במסיבת בני עקיבא, שהיה נחמד. היה שם אחד חברמן, הצריק את כולם, יצר אווירה. או, זה אווירה טובה. כולם צחקו ושמחו, גמרו את המסיבה, כולם הלכו, חוץ כמובן מהבחורה שהכינה את המסיבה, שנשארה עם כל קליפות הגרעינים על הרצפה, כל הבקבוקים הריקים, כל הלכלוך, נשארה לבד. אחד ראה אותה, בלי לומר מילה, עזר לה לאסוף ולנקות. מי חברתי? זה שיצריק את כולם? או זה שהוא סתם כזה חנון, אבל עזר לה לאסוף? זה תלוי. מחלוקת הפוסקים, האם אתה גרמני או בריטי, על פי דגם, אלו ואלו דברי גויים, על פי הדגם הגרמני זה הראשון, על פי הדגם הבריטי זה השני. אז לא יותר מדי להיסחף בדגם הגרמני, יותר טוב בדגם הבריטי. לא שאנחנו חסידים של הבריטים, הבריטים שהיו פה נבלות, נבלות, מרושעים. אתם יודעים שעכשיו הלירה סטרלינג איבדה חצי הערך שלה? מגיע להם. ויצאו בזול. שימשיך ליפול ללירה סטרלינג אחרי מה שהם עשו לנו פה. אבל לא תיקום ולא תיתור. אני נוקם, אני נותר. אני מתאר עובדות. וגם כתוב בני עמך, הם לא עמי. לכן הם יוצאים מהייחוד האירופאי. כן, נכנסים ונכנסים. מגיע להם, מה שעשו לנו. אנחנו לא חסידים שלהם. אבל תנועת הצופים, אני מדבר. זה דבר טוב. אז ככה כל הדברים. לא להתבלבל. ודאי יש ערך לחבק ולנשק בן אדם. לא אמרנו שלא. אבל זה לא מספיק. מי שלא מבין את זה, הניסויים שלו לא יצליחו.
א', הוא לא יצליח להתחתן. אני מקווה שלא יתחתן, כי אם הוא יתחתן הוא יתגרש, כי הוא מתחתן בשביל החוויה. אבל נישואים זה לא תמיד חוויה. בת זוג זה בסה, צריך לדעת את זה. אבל יש עוד יותר בסה מבת זוג, יודעים מה? בן זוג. זה ממש חולרה, זה קטסטרופה איך הגברים מתנהגים. זה, אני אומר לבנות, אל תחלמו, הגברים זה גזע ארור, אבל בכל זאת אל תתחתני עם בת. בכל זאת, אז זה, אבל זה ניסויים, זה ככה, צריך לתת, צריך לעזור. כשצריכים אותך, זה לא כל הזמן רוקדים ורוקדים ורוקדים. נסיים בסיפור על נישואים. אחד, לא היה לו כסף לקנות אתרוג. בא אשתו הביתה, אתרוג. מאיפה קנית אתרוג? מכרתי את התפילין שקיבלנו בירושה מהבעל שם טוב. אתה מטורף? הרבה פעמים לא היה מה לאכול בבית. אמרתי, נמכור את התפילין. אמרת, לא, לא, תפילין בעל שם טוב לא מוכרים. עכשיו, אתה מכרת את התפילין? בשביל האתרוג הזה, שהיום הוא פה, ועוד 7 ימים הוא כאתרוג אחרי החג, מרוב עוגמת נפש, לקחה את האתרוג, זרקה לרצפה, נשבר הפיתה. אמר הבעל, חשבתי לעבוד את השם עם אתרוג. אני אעבוד את השם בזה שלא יחס. ובשמיים אמרו, המעשה השני יותר גדול מהראשון. כמובן, אתם רוצים לדעת איך אני יודע מה אמרו מן השמיים. מה אתם מערערים? נוסח ב', אם יש נוסח א', נוסח ב', מיד רואים שזה למדני. נוסח ב', נשבר הפיתה. הוא אמר לה, בהתחלה היו לנו תפילין ולא היה לנו אתרוג. אחר כך היה לנו אתרוג ולא היה לנו תפילין. עכשיו אין לנו תפילין ואין לנו אתרוג, אבל דבר אחד יש לנו. לי יש אותך, ואת יש לך אותי, ואני אוהב אותך. אז בואי נרקוד יחד. המעשה הזה עשה עוד יותר רושם על פי הנוסח הראשון. טוב, עד כאן. עם מכונת גילוח ולא עם סכין גילוח, צריך להכניס את התקע בשקע. איך אומרים תקע באנגלית? פלאג. אם כן, מי פלאג המנחה? ואני המצאתי את החידוש הזה, מי פלאג המנחה. אבל אם אחד הוא לא מספיק, אחד ממנחה קטנה הוא לא מספיק, הכי מאוחר. אבל זה לא שייך להתגלח ולהסתפר ביום עצמאות, זה ביזוי יום עצמאות, שהוא נכנס מנובל ומתגלח ומסתפר בפנים, זה סתם ביזיון. אלא לקראת יום עצמאות, פלג המנחה.